הפרח המדומיין בו אחזת לגמרי במקרה, שרף את ידיי מרוב עוצמת ההפתעה. הוא הלבין את החורף השואג והפורה, והסביר את אלומיי שחלפו במכתב ההשייה. הפרח המקורזל שבאמצעותו את חרצת בקלות את מפץ גורלי, ניתץ את נשמתי מרוב שיגעון. הוא הדגיש את הפער המחוק והלילי שבין הבריאה המתנסית למגעיך האחרון. הפרח המטושטש שבקרבתו אני עדיין מוצא טיפה חמוצה של נחמה, מפרפר בין שמייך לארץ אנושית. הוא עולה לירח ושר שירה חרישית לאדמה, שאולי יום אחד תביא לי אותך בחזרה, האהובה המקורית.